שמי שלומית. נולדתי בחיפה, גדלתי בבית נפלא, עם הורים מאוד אוהבים ומפנקים. התגייסתי לצבא, למרות שהרבה מהחברות שלי לא התגייסו לצבא, אבל אצלנו בבית זה היה ייהרג ובל יעבור. מיד אחרי הצבא הכרתי את בעלי. יש לנו שלושה בנים חמודים. בשנת 2004, הייתי בת 42, עשינו בר מצווה לבן האמצעי שלנו, והחלטנו שאנחנו חייבים עוד ילד. ובאתי לרופא נשים ואמרתי לו, בוא נעשה בדיקות כלליות. עשיתי בדיקות דם, ומשהו בחלבונים לא היה תקין. וההבחנה הייתה פשוט מיידית. ב-11 בבוקר עשו לי בדיקת מח עצם, ב-2 בצהריים הייתה ההבחנה. מיילומה. ואני יושבת מול המחשב, אני מקלידה בגוגל מיילומה נפוצה, לא שמעתי את זה בחיים, ומופיע משפט אחד בעברית. מחלה סופנית חשוכת מרפא. זהו. הדבר הראשון שעשיתי, צלצלתי לחברה הכי טובה שלי ואמרתי לה, את הבר מצווה שלי דו, את תצטרכי לחגוג כי אני כבר לא אהיה פה. דיברנו עם הילדים, אמרנו, זה סרטן. ואז התחלנו בפרוטוקול טיפולים. פתאום לוקחים ממך את כל העצמאות. כל החיים שלך נלקחים ממך, זה ככה, תבואי מחר, תבואי מחרתיים, את מתאשפזת פה, את מקבלת ככה, את מקבלת ככה. אני חושבת שאני הייתי בסוג של הלם. ואחרי 3 חודשים עשו בדיקות ושום תוצאות. אני לא מגיבה בכלל לטיפול. ואז בעצם היכה בי הפחד. עד כמה אני אזכה ללוות את הבנים, מה אני אזכה לראות מהחיים שלהם. אחרי שקיבלתי את התוצאה, חזרתי הביתה ונכנסתי למיטה. ואני חולת סרטן. ובעלי, הוא התייתם פעמיים. וכשנשכבתי במיטה, הוא נעמד לידי ואמר לי, אני לא רוצה שתהיה אמא חולה במיטה. ובשנייה, הבנתי שאני לא לבד בסיפור הזה, אני לא יכולה רק לחשוב על עצמי. והבנתי שאני צריכה שזרה. נסעתי לכנס של עמותת אמן, ועל הבמה עמד איש נורא נחמד, ואמר, שלום, קוראים לי מתי רביב, ואני חולה מיילומה משנת 94. וזה היה בשבילי וואו. הנה, האיש הזה עומד כאן, הוא נראה מעולה, יש לו כוח. ואת התחושה הזאת שהייתה לי, אני לא שוכחת, לראות שאפשר לחיות עם המיילומה. ומאז התחלתי להיות פעילה בעמותה. בתקופה הזאת חזרתי לשגרת חיים, לעבוד, לעשות הכל. עשיתי בר מצווה לבן שלי וחיתנתי עוד בן. ככה עברו 10 שנים טובות, באמת טובות. 10 שנים טובות עם המיילומה. בכל מחקר ובכל הרצאה רפואית אמרו לי שהמחלה תחזור, אבל בגלל שראיתי סביבי את כולם שהמחלה שלהם חוזרת, ואני עברתי עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, אמרתי, אוקיי, אולי אני ניצחתי את השיטה. אני ניצלת מזה. גילינו שיש לי נגע ליטי גדול מאוד ב-C2 בצוואר. ואני חושבת שההתמודדות עם הרילאפס יותר קשה מההתמודדות הראשונה. אחרי רילאפס, במיילומה, מטופלים for life. היה לי מאוד מאוד קשה להשלים עם זה שאני מפסיקה את השגרת חיים שכבר אימצתי חזרה, וחוזרת שוב אחורנית להתחיל את הכל. לקח לי זמן לגייס שוב את הכוחות האלה, להיות באותו מקום של אופטימיות ואמונה ומחשבה קדימה, זה יותר קשה. המיילומה הזאת זה חרב שתלויה מעל הראש ומאיימת, אבל מתוך הפעילות שלי בעמותה אני מקבלת המון כוח, ואני חושבת שהבית והמשפחה נתנו לי הרבה כוח. אני מוקפת בהרבה אהבה. זה דבר שצריך להודות עליו כל יום, זה לא מובן מאליו. האתגר הולך איתנו, יד ביד, כל הזמן. אבל צריך לדעת להיעזר בסביבה, ולא לאבד את התקווה.